הלכנו לטיולים בכל מיני מחוזות, טווינים, אסימטרים, מיד ריינג'ים, חוזרים רגע למקור ולמקור ההיי פרפורמנס, הולכים לראשונה למקום שהביא לנו את מקור השחיטה להוואי, ולראשונה בישראל אנחנו מביאים באופן מסודר גלשנים, הישר, מאחד השייפרים הכי חשובים בתחום היום, וייד טוקורו. וייד נחשב באמת היום לחוד החנית של כל מה שקשור להיי פרפורמנס תחרותי, הוא מספק לכל גולשי האליט של הסבב את הגלשנים שהם צריכים, במיוחד כשהם מגיעים להוואי, וחלק מהם גם טימניקים שלו שם. אבל נגיד כשמיק פנינג מגיע להוואי הולך לטוקורו, וגבריאל מדינה לטוקורו, והטימניקים שלו הם ג'יימי אובריין וסט מוניז, ורק לא מזמן זיק לאו הצטרף אליו. טוקורו בעצמו הוא גולש מקצוען לשעבר, היה גם טים לוקל מושן, והוא גם הפך לאחד השייפרים של לוקל מושן, וככה הוא בעצם רכש את השם שלו. עוד מדברים על, על ה-80s ואחרי זה על ה-90s, והוא באמת נחשב לאחד החשובים בתחום. אנחנו גאים להציג לראשונה גלשנים שמיוצרים עבור הקליניקה בהוואי. מה שתכננו במיוחד לתחום הגלים שלנו ולצורת הגלים שלנו קצת שונים מהוואי, אבל יש דגמים שאפשר לתרגם בשייפינג שלו לגלים שלנו, וזה מה שתכננו בעצם איתו ביחד. זה דגם שנקרא K6. K6, איך שתכננו אותו בממדים שעשינו אותו, הם ממדים קצת יותר מורחבים כדי שיאפשרו לגולשים בארץ קצת יותר נבחיות ואזורים סלחניים יותר. מצד שני יש לו תחתית שונה ואגרסיבית לחלוטין, עם קיקטייל מיוחד, בעצם שיוף שהוא קצת שונה, אבל כן נכון לתנאים שלנו, לגלים יותר טובים. זה לא גלשן שתכננו לים קטן, אלא לגלים ברגע שהם מתחילים לעבוד, ברגע שהם מתחיל לדחוף, ברגע שנעמד קיר, אז מוציאים את הגלשן הזה. ובואו נראה מה האלמנטים הייחודיים לגלשן הזה. התחתית היא בעצם סינגל אחד עמוק שמתחיל ממש מהקצה של החרטום, מסתיים בדאבל עדין, אבל מרגיש מאוד מאוד רגיש ועמוק בשתי הצדדים. בגלל שיש סינגל ודאבל, השדרית ממש יוצאת החוצה. ואז מהרוקר היחסית נמוך שמאפשר לנו חתירה יותר קלה בפליינינג ספיד, בעצם מהירות בסיסית ברגע שנעמדים על הגלשן נוחה יותר, אנחנו מגיעים לקיקטייל אגרסיבי יותר בעצם. המעבר שקורה מפה עד ליציאה של המים בשילוב עם התחתית המאוד מאוד רגישה הזאת מאפשרת כניסה של מים בהמון המון לחץ ושחרור מאוד אגרסיבי. בעצם זה גלשן שמביא המון מהירות בגלל החלק השטוח יותר והמורחב באזור החרטום, והיציאה האגרסיבית של המים דרך התחתית העמוקה והרגישה פה ודרך היציאה של הקיקטייל, כלומר השטח פה משתנה לחלוטין מאזור השטח הקדמי של הגלשן, וזה מורגש ברגע שמגיעים לאזור הקריטי של הקיר של הגל. ואת זה אפשר יהיה לראות ולהרגיש בעצם כשהגלים קצת יותר מתחזקים, כשהפוקט יותר נעמד, ובעיקר כשמגיעים לליפ, הגלישה הופכת בעצם לקלה יותר. הגלשן הזה מביא איתו יכולות שונות, רגישות מאוד, שהשייפר הזה מפתח בעבודה מול טובי הגולשים בעולם. גם היום הוא מפתח עם קלי סלייטר דגם שנקרא הודיני. הוא באמת הפך להיות בשנים האחרונות לאחד השייפרים החשובים בתחום, שהרבה שייפרים אחרים וגולשים אחרים חולמים על גלשנים שלו. דבר בהחלט מרגש שקרה לנו בקליניקה ליצור איתו קשר, לדבר איתו ולתכנן גלשנים. ואפשר גם לגולשים שמטיילים בכל מיני מקומות, רוצים לייצר גלשן שמיוחד לטיול מסוים, לאופי של גל מסוים, תמיד אפשר ליצור איתנו קשר ולהזמין גלשנים במיוחד שיגיעו אלינו. לוקח קצת זמן, תקופה מוזרה. אז אני חייב להגיד שבחוויה האישית שלי, גלש על הגלשן הזה בערך איזה 6 סשנים במהלך החורף. לרוב זה היה בתנאים לא משהו בסערות, נפתחו כמה קירות, הוא השתובב בצורה מיוחדת, אבל הגיע יום אחד לקראת סוף החורף עם גלים בגובה ראש פלוס, עם קיר שעומד, קצת צינורות, ואז הרגשתי איך הגלשן הזה נפתח את היכולות מאוד מסוימות שלו כשהקיר ממש נעמד, ושם אנחנו צריכים את השליטה ואת היכולת הסיבובית הקריטית הזאת שאפשר לבטוח ממש בגלשן, אם זה בבטל טרן, אם זה לעלות מול הקיר, אם זה בתוך צינור או קרווינג עמוק בתוך הפוקט. הגלשן הזה מאפשר דברים שעד היום עם שורבורדים מסוימים קצת הרגשתי. המבנה שלו בשילוב עם כל השטחים המורחבים שלו שעשינו מיוחד לארץ, זה גלשן שמאפשר תחושה מאוד מאוד מיוחדת ואגרסיבית למי שרוצה את הטרסטר הסטנדרטי הזה. אפשר להביא אותו בכל מיני סיומות של טיילים, אבל מה שמעניין זה הגישה ההפוכה שלו פה, שבעצם זה חרטום קצת יותר מושטח, עם מספיק רוקר כדי לעלות אל מול הקיר,
בשחרור פה אגרסיבי עם הקיקטייל הזה, והעומק של הסינגל בהכרח ולא דאבל, ופה דאבל עדין בעצם. זה מאפשר תחושה מאוד רגישה סביב הרגל האחורית, שגם על פני הגל גורמת לשייט ממש ממש בקלות, איפה שיש קצת דחיפה אבל הקיר שטוח, אפשר לנסוע קדימה, ובעצם להגיע לחלק הבא איפה שרוצים לתת את המכה ואת הסיבוב הקריטי. אז תמיד אומרים כאילו מה קשורים הגלים בהוואי והגלשנים של הוואי לישראל, תכלס הם לא, אבל הידע שנוצר שם בשנים של השייפינג שיש שם עוד המון לפנינו, והתנסות עם כל טובי הגולשים שבעולם, יש אלמנט אחד מאוד חשוב שאנשים שוכחים, גם בהוואי יש קיץ, גם בהוואי אין גלים, וגם שם צריך לייצר גלשנים לים קטן, וגם הגולשים מהוואי נוסעים להתחרות באירופה ובכל מיני מקומות בעולם, הם צריכים גלשנים לתנאים לא מפרגנים. ולכן ווי טוקורו ידוע גם כאחד שיודע לפתח גלשנים לים קטן, חלש, אבל עם גלישה אגרסיבית. וזה דגם K6, ווי טוקורו, הוואיין סטייל.